ביום שני הקרוב אני פותחת קבוצת מנהלים מתקדמת שהולכת להתמקד באומנות, ההובלה וההשפעה. ועל מה מדובר? 4 מפגשים, כולם אונליין, בזום, בשעות הערב, כשכל מפגש ממוקד במיומנות שהיא סופר קריטית לניהול מתקדם. המפגש הראשון היא בנושא של מהנחיה להנאה בעין והנאה באלף. איך באמת לייצר מחויבות אצל העובדים. המפגש השני הולך לעסוק כל כולו בשאלת שאלות. ולמה זה חשוב כמנהלים לדעת לשאול שאלות? כי ככה אתם יודעים להבין מה קורה אצל העובדים שלכם והמנהלים תחתיכם, לחבר אותם למטרות וליעדים שלכם ולרתום אותם למשימות. המפגש השלישי בנושא של תעוזה. איך לחזק את התעוזה שלכם כמנהלים, איך ללמד את העובדים שלכם או המנהלים תחתיכם להעז. מה נדרש מכם כמנהלים כדי שהצוות שלכם יותר יעיז ויביא פתרונות יצירתיים. כשהמפגש האחרון מדבר על איך להפוך את כל נושא הפידבק למשהו שהוא יומיומי, רותם, מעצים, אפקטיבי, ולהימנע מכל נושא של שיחות קשות. הקבוצה מיועדת למנהלים שרוצים לפרוץ את תקרת הזכוכית שלהם. זה מיועד למנהלים בכל דרג, גם לבכירים, וכאלה שבעצם יש להם איזשהו ניסיון ניהולי, כבר למדו כלים ניהוליים, מיומנויות ניהוליות, והגעתם עד לסף מסוים. הקבוצה הזאת תעזור לכם לעשות את פריצת הדרך ולהגיע לרמה הבאה שלכם בניהול. אז אם אתם רוצים להבין איך באמת לגרום לעובדים שלכם להעז, איך לרתום את העובדים לכל המשימות והמטרות, איך לייצר תקשורת שהיא אפקטיבית ביום יום, איך לשאול שאלות נכונות כדי להבין מה קורה אצל העובדים ואיך לרתום אותם לאינטרסים האישיים שלהם ולמוטיבציה האישית שלהם, הקבוצה הזאת בשבילכם. מתחילים ביום שני הקרוב, פרטים כאן למטה.